נפתלי בנט ואיילת שקד הרדימו בשבועות האחרונים את מצביעי הימין, יצרו מצג שווא לפיו ממשלת השינוי ירדה מהפרק, אך בפועל המשיכו לעמול בשקט בשקט, תחת אש, כדי להקים ממשלת שמאל עם תומכי הטרור הערבים. עבדו עליכם, עבדו עלינו. הם הבינו שלא ניתן ציבורית להצדיק הקמת ממשלה עם מי שלא מסוגלים לגנות פרעות ביהודים תוך כדי שהפרעות האלה מתבצעות, ולכן חיכו בסבלנות לסיום המבצע כדי שנשכח. שימו לב, לא בנט ולא שקד לא אמרו בקולם ולו פעם אחת עד כה שהם לא יקימו ממשלה עם השמאל ועם תומכי הטרור בשום מצב. אתמול הבנתי למה. אמש שמעתי במפורש מאנשי ימינה שהם בדרך לממשלת שמאל עם הערבים. הבוקר הם אפילו שלחו אליי שליחים והציעו הצעות מרחיקות לכת, כדי שאסכים אני להיכנס איתם לממשלת שמאל, אציל אותם מעצמם ואכשיר להם את השרץ. אני לעולם לא אמכור את ערכיי, נקודה.